מנהל צוות, ראש אגף, מנהל מחלקה, אחראי. אתה מושלם, אתה מושלם, אתה נהדר לתפקיד, אתה... לא נעים לי. מי שם אותי פה להגיד לך אם אתה מתאים או לא מתאים? זה לא נעים לי. זה לא נעים לי, אנחנו נפסיק את הרעיון, אני לא יכול להמשיך ככה, אתה כל כך נהדר ואני אומר לך בסוף, יש לי רעיון. בוא נתחלף, אתה תשב פה, תראיין אותי, זה הרבה יותר הגיוני, קום, בוא תשב פה. הרבה יותר טוב. אוקיי, בוא נתחיל. אני אקרא לבא בתור.